כשאני אומרת לכם ירושלים, מה עובר לכם בראש? מה זה ירושלים? בית המקדש. כותל. מה עוד? מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? אני. מה יש שם עכשיו על בית המקדש? כותל. אז מה יקרה עם המסגד? יישבר. יישבר? אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי. איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא הלך. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? יש עוד זעם. זעם? אהה. מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? מרחם עליו, שלא מתחרדים. למה אתה מרחם עליו? שלא מתחרדים, מה הוא מפסיד? הוא לא הולך בדרך כלל. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים. כולם חרדים? לא כולם חרדים. חלק כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עובדים. כי הם משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמי חווה, כל הערבים ימותו. וחלק מהם יהיו עבדים. נכבד את כל הסיפור שלו. ילדים, תודה רבה. תודה רבה. תמשיכו להצליח ולראות אתכם בישיבות.